real estate prices have risen for the last 70 months, tracking closely jobs growth and rising wages. זירת הנדלן הבינלאומית רותחת. The market for Ukrainian real estate had swiftly grown. New houses and buildings were being built at an astonishing rate. The prices rose as well. הניסיון לאתר את פירמת עורכי הדין המובילה בישראל בתחום המורכב הזה, הגענו לפירמת עורכי הדין אברהם ללום. היינו מהחלוצים בתחום, והתחום הזה לא היה, אף אחד לא הכיר אותו למעשה. צוות מנוסה שנבחר בקפידה, מנהל מכאן מיזמי ענק, גם כאלה הנחשבים למורכבים במיוחד. אין ספק שהכמות עסקאות של בינלאומי לעומת בארץ, השמיים בארץ. לאחרונה הוקמה בפירמה מחלקה חדשה עוסקת בדיני עבודה. אנחנו עוסקים בייעוץ שוטף בכל ההליכים שקשורים לדיני עבודה, ובעיקר בכך שלקוחותינו ימנעו מנטילת סיכונים מיותרים ובלתי מודעים בכל הנוגע לעובדיהם. תחום עיסוקה של המחלקה החדשה נמצא בקשר הדוק עם תחום הנדלן. היום מחלקת נדלן יודעת לשבת עם לקוח ולהסתכל על כל העסקה ממעוף הציפור ולראות איך אנחנו יודעים להרכיב את כל הפאזלים שלו. הן את העולם המיסוי, הן את העולם התכנוני ואת העולם הקנייני. ככה אנחנו יכולים לספק את החוזה המלא והשלם עבורו. ואם זה בזנזיבר, ואם זה בארצות הברית, ואם זה בגרמניה, ואם זה באנגליה, אין, השמיים הגבול, אנחנו שם. מלווים את הישראלים מההתחלה ועד הסוף. היקף העסקאות הבינלאומיות שבהן הייתה מעורבת פירמת אברהם ללום הפרוסות על פני מספר יבשות, הובילה ברבות השנים גם לקשרים אישיים יוצאי דופן, כמו אלה. עם צמרת הפוליטיקה העסקית באוקראינה. הקמנו משרד עצמאי שלנו, תחת הלוגו שלנו, עם עורכי דין שרים שלנו. כיום יש 5 עורכי דין שרים שעובדים בקייב, ונותנים לנו את המענה ללקוחות באוקראינה. הנה כך למשל מסקרת לאחרונה הטלוויזיה האוקראינית את השתתפותו של עורך הדין אברהם ללום. בכנס הענק שנערך שם לחדשנות בנדלן. אברהם ללום ופרטנר נדאי וס ספקטר פוסלוך שדו נרחומסי. בשיטה שייחודית להם הצליחו כאן מומחי הפירמה לייצר נוסחה שבה מועתק חוק המחר הישראלי לתוך העסקאות בחול. לקחנו את חוק המחר הישראלי והתאמנו אותו למדינות שאנחנו עובדים בהן. כל המנגנונים שאנחנו מכירים מפה, התאמנו אותם למדינת היעד, על מנת לתת את המענה הטוב ביותר. ומה שהתחיל כפירמת עורכי הדין שמתמחה בעסקאות נדלן ברחבי העולם, הפך בשנים האחרונות להאב של ייעוץ וליווי נדלן גלובלי, הרבה מעבר להיבטים המשפטיים. הפאזל היום בעסקה היא לאו דווקא משפטי. לקוח שאנחנו עובדים איתו, ניקח דוגמה בחול, אנחנו למעשה נותנים לו את כל המטריה שהוא צריך במדינת ישראל ומחוץ עליה. צריך שמישהו נהל את הנכס הזה, אם זה ביוון, פורטוגל, אוקראינה, שנקבל את הסחירות, איך זה, יש המון מנגנונים שצריך לטפל בהם. אנחנו נותנים לו למעשה בדיקה גם של השיווק שלו וגם של הבטוחות שלו, כל המטריה השלמה, כולל חתימה עם יועצים וכל מה שהוא צריך. ואנחנו בעצם סוגרים לך את כל הפינות האלה. אחד הדברים שמייחדים את פירמת עורכי הדין אברהם ללום, הוא שיתוף הפעולה עם הפירמות המובילות באירופה או בארצות הברית. There seems to be a lot of synergy between the two firms in terms of the service that Avraham Lalum offers their clients and the service that Howard Kennedy offers our clients. יצרנו שיתוף פעולה ברור עם אותם משרדים שנותנים לנו את המעטפת המשפטית באותה מדינה על בסיס עבודה משפטית שאנחנו מייצרים פה במדינת ישראל. בישראל ידועה פירמת אברהם ללום כאחת הפירמות המובילות בתחום ההתחדשות העירונית. אנחנו למעשה מעורבים בכל החלקים הרלוונטיים, אם זה בפן החקיקתי, אנחנו מעורבים בכל תיקון למעלה מהעשור האחרון, כל תיקון שעובר בכנסת אנחנו מעורבים בו. אנחנו נותנים כאן מענה של מעטפת כוללת. יזם שמגיע לפירמה יודע שהוא יודע לקבל כאן לא רק את ההיבט של ההתחדשות העירונית, הוא יודע לקבל כאן את ההיבטים של הניסוי, את ההיבטים של הנדלן הטהור, תכנון ובנייה אם יש צורך, בהגשת או מענה לעררים. את כל האספקטים האלה אנחנו נותנים כאן בפירמה כ-one stop shop, שלם וסגור וסדיר ליזמים השונים.
מעמדו של עורך הדין אברהם ללום בצמרת עורכי הדין, גם כסגן יושב ראש לשכת עורכי הדין בישראל, כמו גם מעורבותו הרבה בגיבוש תהליכי חקיקה בתחום, מעמידים את הפירמה כבר שנים בחוד החנית בכל הקשור לידע משפטי וחקיקה בישראל. הסכנה היא שמי ששם את כספו בקבוצה כזאת עלול יום אחד פשוט לגלות שמדובר בעצם ביזם נדלן שניסה להגדיל רווחים. התוצאה היא אחת, התוצאה היא שאין להם באמת שליטה בעסקה. מחלקת נדלן מתעסקת בקבוצות רכישה, בעסקאות קומבינציה, אנחנו מלווים את היזמים בעסקאות תמה. זה יתרון מאוד גדול שאנחנו יודעים גם לייצר בחוזים שלנו, לראות שינויים שיכולים להיות, וזה דבר מאוד מאוד חשוב שלקוחות שלנו ראו אותו. להשלמת המענה הוקמה בפירמה מחלקת ניהול משברים המספקת מעטפת משפטית מלאה לחברות וגופים הנמצאים בתקופה מאתגרת. מחלקת ניהול משברים של המשרד למעשה מאגדת בתוכה את מיטב המוחות, אנשי מקצוע ממגוון רחב של תחומים, על מנת לסייע לחברות לא פעם פשוט לחזור כמו רכבת שירדה מהמסלול. אנחנו מנסים לעזור לרכבת למעשה לחזור למסלול בחזרה כמה שיותר מהר. ומעבר לניסיון העצום ולהצלחה המשפטית והחוזית, נדמה שדווקא הצופן הגנטי של אנשי פירמת אברהם ללום הוא שהפך אותם לטובים ביותר. קודם כל אנחנו אנשים של בני אדם, אנחנו לא משרד עורכי דין פורמלי רגיל, אנחנו משרד שאנחנו עובדים פה עם לקוחות שאנחנו אוהבים. המטרה שלנו זה להגיע לבן אדם, שהבן אדם ידע שיש לו פה בית, שכל הצוות שלנו, אנחנו האבא והאימא שלו. ההקרבה הזו למען הלקוחות הפכה לשם האמצעי שלהם, לחלק מרוח הפירמה. משרד מחובר ללקוחות שלו. וברגע שאני יודעת לתת לו את המענה הנכון, המקצועי, ולדעת לעשות את הכישורים הנכונים לאותם אנשי מקצוע הנכונים שמלווים את העסקה בצורה כזאת של שיתוף פעולה מלא, יש לנו ווינר.